שולחנו יהיה כשולחנו של אברהם. אמן. כל רעב ממנו יאכל וכל צמא ממנו ישתה. אמן. נזכה בעזרת השם לגאולה השלמה בזכות יהודה שהתפללנו היום בקברו. אמן. כל כולנו, כל עם ישראל באמת התפללנו אחד על אחד, כל אחד על האנשים הקרובים אליו התפלל ובירכנו את כל האנשים שבאמת נזכה לגאולה הזאת, גאולה שלמה שכולם מצפים. והקדוש ברוך הוא בעזרת השם יעורר את כולם בתשובה. אמן, אמן. ונראה עין בעין ישועות גדולות. אמן, יופי. ראש מומצפים. ראש חודש כזה. טוב, יאללה, בוא נתחיל ראש חודש. קודם כל, זה ראש חודש חווייתי שעוד הרבה זמן אנחנו לא נשכח אותו, אני מניח. איך שהתחלנו, אנחנו נמצאים פה ליד בית כנסת, באגף שלנו. ההזעקה התחילה, ככה בפתיח של של האירוע הזה, של הראש חודש. ראש חודש סיוון, אתם יודעים שכשהיה קבלת תורה, אז מה היה? ההר כולו עשן ופיצוצים ורעשים. זאת אומרת שאנחנו חווים את זה, איך שהחודש התחיל, מתחילים פיצוצים. טוב, עכשיו, אנחנו, יש לנו כאב על אותם ילדים או אותם אנשים שהם נורא מסכנים, שהם באמת חושבים שאני יודע שזה יישמע קצת לא לעניין, כי יגידו שיש פצועים ויש הרוגים, וחס וחלילה, ואנחנו קודם כל משתתפים בצער של כל אחד שחס חלילה נפגע בדבר כזה, אבל יש לנו בעיה אחרת, שאנחנו כאן תיעדנו את זה, וכשתוך כדי התיעוד הם הורידו אותנו, לא נתנו לנו לשדר, למה? כי מתוך 500-600 פיצוצים של זיקוקים ממש, שהיו באוויר, אתם רואים שזה מגיע לאוויר ומתפוצץ באוויר, זאת אומרת שזה דמה. זה אפילו לא רק שזה דמה, זה מבחינת הרעיון, הזיקוק הזה לא פותח, הנה, אז יופי, אז אני רק אגיד פה שיש לנו כאן, איך זה, נועה נטלי, אם התנתק, אז תדעו שאנחנו פה אצל, השידור הזה במקביל אצל נועה נטלי, כי הם לא רוצים שתדעו את האמת. אז לכן הדברים האלה הם נמצאים בסיפור הזה, ולכן אנחנו ניגע בדברים, גם אם יהיו אזעקות, חס וחלילה, או מטוסים, לא להילחץ ולא לפחד. עכשיו בוא ניגע בדברים, כי אנחנו צריכים לגוע בנקודות האמת. מה זה נקודות האמת ולמה בעצם? הרי אם מי שיעקוב אחרי השידורים שלנו בחודשים האחרונים, אנחנו חזינו את כל מה שקורה היום. בעצם אמרנו שזה מה שהם הולכים לעשות, כי התוכניות שלהם ידועות. מה התוכנית שלהם בעצם? הקטע שהם הצליחו עם הזריקות, הזרקיה שלהם, לתפוס כמה מיליונים טובים. הם לא הגיעו עדיין למה שהם רוצים, הם רוצים להגיע לילדים. הרעיון הוא ליצור איזשהו כאוס שהוא בעצם יביל או יוביל למלחמת אזרחים. המלחמה הזאת, היא, מבחינת הרעיון שבה, היא בעצם, הרי אנשים חיו פה בפחד, הרי מי שמכיר את כל המסכות ואת כל אנשי המסכות, ואיך הם חוששים מאיזשהו משהו שהם לא רואים בעיניים, זה בדיוק מתקיים מה שכתוב בפרשת חוקותיי, ונסתם ואין רודף אתכם. זאת אומרת, המנוסה מתוך מצב או מתוך מקום, שאתה לא רואה מה רודף אחריך, זה בניגוד גמור לעיקרון האמונה, שאדם שכולו מתוך היסוד ושורש האמונה שלו הם בדרך כלל להחזיק בבורא עולם. בורא עולם אומר לכם, תראו, כל מה שאני עושה, כל מה שקורה סביבכם זה אני. אוקיי, זה יצא. כל מה שקורה זה אני עושה. וחייבים להבין שגם עכשיו הלחצים האלה, הפחדים האלה, כל מה שקרה, הרי אנשים, זה לא משנה עכשיו באיזושהי דרגה של חרדה הוא נמצא. אבל כולם במין סוג של מה שנקרא בשפה שלהם, אני לא אוהב להשתמש בשפה שלהם, אז נקרא פוסט-טראומטי. זאת אומרת, מה זה הפוסט-טראומה הזה? זאת אומרת שיש לך מצב שבו אתה במשך השנה, או השנתיים, או השלוש, או מגיל צעיר, אתה רודף חוויות של נרדף. וכשאתה חי כנרדף, ויש לזה כוונה,
כשעם ישראל, אנחנו, כל הדור הזה שגדל פה, גידלו אותנו עם אזעקות של ימי הנצחה, של שואה, של מוות, של פציעות, של מלחמות. כל המהות שלך במציאות שנקראת מציאות ציונית או של ארץ המנידה הזאת, היא מציאות של אדם נרדף. שכביכול מתוך הנרדפות הזאת מתעוררת בו גבורה. הגבורה שמתעוררת היא עוצמת כוח ידי, וזה לא נכון. כי אתה תמיד נותן בששת הימים, דוגמה, הרי ביום השביעי יכלה להיות פה גאולה. ביום השביעי, כי היה פה מין סוג של ניסים בלתי הגיוניים, גם לכל התוכניות שלהם. אבל מה קרה? ביום השביעי היה נכבש הכותל, ואז רואים הר הבית בידינו. ככה הם צילמו את זה בכל מקום. הר הבית בידינו, אבל בעצם הם נתנו, במקום לעשות את השבח לבורא עולם, הם אמרו כל הכבוד לצדיק אי ולמד. זאת אומרת, נתנו במקום שבח והודיה על השם, שנותן לכם חזרה את ירושלים. נגד כל הסיכויים, מישהו באמת מאמין שהצבא הקטן הזה יכל היה לנצח את כל המעצמות האלה? הרי זה היה בלוף אחד גדול. וכל אלה שלקחו לעצמם את זרי התהילה, לקחו אותם עד הרגע הזה, כולל מי שפה ראש ממשלה, וכל אלה שנותנים לעצמם כוחות, לכוחי ועוצם ידי. עכשיו, אלו דברים שצריך לקחת ולהבין מה המהות, מה הקדוש ברוך הוא בכלל רוצה מאיתנו, כי הכל זהו, מי שעוד לא הבין, שגם הפיצוצים, גם הפחדים, אומרים שרעם בא בשמיים, למה יש רעם בברק? כותבת הגמרא, אומר, הרעם בא להרעיד את הלבבות, לזכור שיש בורא לעולם, והרעמים האלה שהיו עכשיו, ומי שעכשיו ישב בבתים וספון בתוך החממדים, כשהוא פוחד ויש ממה לפחד, כי רק ההזעקה לבד היא אלמנט פסיכולוגי, מאוד רציני, שרק כשאתם שומעים את ההזעקה, זה גם התמאה של תדר חרדה. זה לא סתם, שלא תחשבו שהצפירה הזאת, זה חשבו עליה מראש איך להלחיץ, במיוחד אצל נשים. אישה שומעת הזעקה, כשאישה שומעת הזעקה, את הצלילים האלה, תדרים, התדרים האלה שבפולסים שהם מגיעים, זה מעורר לה חרדה, מאוד גדולה, זאת אומרת, ובעצם אז היא מתכנסת לתוך עצמה, ואני מדבר על נשים, במיוחד גם נערות, גם נשים, וגם אצל ילדים. עכשיו, ילדים, מבחינת הרעיון, הם בגלל אותה התמאה שהוא מרגיש את התדר של אמא שלו. כי כשאמא שלו יש תדרים, רק כשניגע בדברים, תודה. מה זה, איך התדר בעצם פועל, שצריכים להבין, כי אני לא בא לעשות הרצאה מדעית, אלא הרעיון הוא שהקטע של התדר, בקשת שכולנו נבין, איך העסק הזה עובד. לנו יש במוח, יש לנו בשתי האוזניים, אוזניים זה לא רק לשמיעה, והם לא נקראים אוזניים לשמיעה, צריכים לקרוא להם שומעות, או צריכים לקרוא להם זה, למה קוראים להם אוזניים? אוזניים, זה מלשון איזון. אז קודם כל, האוזניים שיש לנו בגוף, בעצם כל הגוף שלך, 2 מטר שלך, מטר שלך, 3 מטר, לא משנה, אתה לא היית יכול לעמוד דקה בלי שיש לך את הדבר המאזן שנמצא בין האוזניים. איך הוא עובד הדבר הזה? הוא עובד על סוג של פולסים שבאים אין מהאוויר ואין מגלים שנכנסים, אנחנו סופגים אותם מהסביבה. עכשיו, למשל, דיברנו על, הם יודעים את כל מה שאני אומר, הם לא מגלים את זה, לא לומדים את זה באוניברסיטות שלהם, אז מה קורה? אנשים, למשל, שרצינו להראות אתמול, שהיו הפגנות, איך הם יכלו לפזר את ההפגנה בדקה? יש להם, למשל, שתדעו, יש לצהל, לצהל, לצדיק אי למד, או לכל אלה, לגופים האלה, יש להם אמצעים לפזר הפגנות, הם משתמשים בהם בלי שאנשים יודעים. יש ארגוני זכויות האדם שכביכול הארגונים האלה גם שייכים להם, והם מתנגדים לזה. כאילו, למה מתנגדים לזה? כי זה משדר תדר, והתדר הזה,
אם מגבירים אותו בביסות, בעוצמה מסוימת, הם קוראים לו שלו, זה גם שם, מי שרוצה לראות את הראיה, שירשום בג'ונגל, זה נקרא מפזר הפגנות הצעקה, ככה הם קוראים לו, הצעקה. ועכשיו, בבלפור, למשל, לכל ההפגנות האלה, אתם חושבים שהם רק, למה הם יצרו את המצב של החוסר כוח הזה שהיה למתנגד? הרי לא היו שם הפגנות אמיתיות. אז יש שם, זה נראה כמו רמקול. נראה כמו רמקול. ממש כמו רמקול, אתה יודע, שהם תולים במופעים על עמוד, ככה זה נראה, שלא יחשדו. הדבר הזה בביסות יכול להפיל את האנשים, להפיל. יכולים לבית השמיעה גם. הוא לא משמיע צליל, אתם לא שומעים כלום. אתה פתאום שומע באוזן שלך, אתה שומע בתוך הגוף, אתה שומע את זה ברטט, ואם הוא יעשה אותו חזק מדי, אתה לא תשמע יותר בחיים, הוא קרא לך את אור הטוף, רק בתדר. עכשיו, למה אני אומר את הדברים האלה? שפשוט אנשים ידעו שיש נשקים לא קונבנציונליים שאיתם הם משתמשים. לכן האזעקה, אני לוקח את זה, כשאתם תדעו את הדברים האלה, אז גם תורידו, כי כשאתה יודע, אז אתה גם יורד לך הידע, הוא גם תדר, שתדעו, ידע ודיבור, עכשיו אני מדבר, אני משחרר תדר, כי זה תדר מול תדר. הם יורים לך, הם לוקחים תדר, שהוא בעצם רצף של אותיות, או של מספרים, או של קווים גיאומטריים, והתדר הזה, שהוא מקבל פולס חשמלי, הוא נקרא גל. הגל הזה רץ, אני פשוט לא רוצה לגעת בכל הדברים, שלא יהיה שיעור פיזיקלי, אבל רק שתבינו בפשטות איך זה עובד. אותו גל, יש לו כל מיני, הוא רוכב באוויר, ומגיע אל הגוף. עכשיו, גם הסיפור הזה שקראו לו את החרטרונה הזאת, זה נקרא קרינה, היא קרינה של גלי מיקרו. כשאתם רוצים לדמיין ולהבין איך זה עובד, העסק עובד ככה, היא אמרה קודם לנועה, איפה נועה? היא אמרה קודם שיש ויכוח, אם היא אומרת שהיא חלתה בזה. עכשיו, אז בוא, היא לא חלתה, היא נפצעה. את היית פצועה. כי אנשים תמיד חושבים שפצוע זה מישהו שקיבל מסכין, או מאקדח, או ממכה של חפץ כאה. לא לימדו אותנו מעולם שגל שיש מחולל גלים יכול לפצוע בני אדם. והדבר הזה לא רק יכול לפצוע, הוא גם יכול מבחינת הרעיון להיכנס לבן אדם, הרי סביב כל אחד מאיתנו יש מה שנקרא אילה. אני פשוט אמרתי את זה בשיעורים קודמים, אני פשוט אסביר את זה עוד פעם למי שלא הבין או לא שמע. 3-6 מטר. יש הנשמה מורכבת, היא נראית בדיוק כמו הנר. יש פה נרות דולקים, שאתם רואים את הלהבה של הנר, אבל היא להבה מיקרונית. הלהבה המיקרונית הזאת היא סוג של, בשפה שלנו, סוג של כוח חשמלי אדיר, שזה הנשמה. שהשם טבע בתוך הגוף שלנו, בתוך מה שנקרא, בתוך החלק שמחבר בין המוח לעמוד השדרה. עמוד השדרה, הוא יורד בקו ישיר, הוא גם נקרא חוט השדרה, והוא לא סתם נקרא חוט השדרה, כי זה כמו עיקרון החשמל, שעובר החשמל ממקור המתח, זאת אומרת, הקור שלנו, הקור, מה שנקרא, הקור, לא רוצה להשתמש בשמות שלהם, כי זה לא קור אטומי, אלא רק אני אומר שהקור האנרגטי שלהם, הוא נמצא בנשמה. עכשיו שימו לב איך זה נמצא, זה יושב על עמוד השדרה בין המוח, וזה נקרא עצם הלוז. עצם הלוז, זה לא סתם, הלוז הזה מופיע בחלום יעקב, הוא נמצא בחלק האחורי בין המוח לאותו חוט השדרה. עכשיו, מה קורה? מה מחייג, אגב, את הנשמה למצב של אחרי הגוף? זה הסעודה הרביעית של יום, של מוצאי שבת. שתדעו שבסעודה הרביעית חייבים להקפיד עליה, אפילו שאתם אכלתם אחרי כל הזה, כי מה שמחיה בתחיית המתים, עתיד הקדוש ברוך הוא שנקרא טל, טללי חיים, שהטל החיים הזה, כמו הטל שיורד, הטל הזה ירד על העצמות של אותם אנשים שנפטרו, הטל הזה איכשהו ייגע בעצם הלוז, כל הגוף ירקום אור וגידים, זה מי שמכיר את חזון העצמות של יחזקאל, ששואלים אותו, התחיינה העצמות האלו, הוא שואל אותו, זה לא שאלה, זה עובדה שהתחיינה העצמות האלה יקומו, ומי שלא מאמין בדבר הזה, הוא כופר בכל תורת ישראל. הם לא רוצים שנדע את הדברים האלה, אבל הם מאוד מאוד חשובים. עכשיו, זה לא כזה קשה, זה להבין את זה. זה כמו זרע באדמה.
מזרע יוצא לך עץ. נכון. אותו דבר. כן, אבל פה... מזרע יוצא לך גוף. אז אני שמע עכשיו, למה אני נוגע בכל הסיפור הזה? שבאותו עצם הלוז, באותו מקום, זה יושב וזה מקיף אותנו בעילה. החלק, יש החלק הפנימי, שזה חלק שלא רואים אותו בעיניים, שזה הנשמה, אתה לא יכול לראות אותה. אבל מתי אפשר לראות את הנשמה? אחרי שבן אדם נפטר, ואת זה יודעות לעשות כל הבעלות אוב, או הידוניות, כל אלה שעושות סיאנסים, הם מעלים את הנשמות באמצעות נרות. מי שמכיר או שיודע איך את הדבר הזה, לא ניגע בזה שלא יהיה רעיונות לאנשים, אבל זה לא השיחה, אני רק רוצה להגיד איך שהעסק הזה עובד. עכשיו, העילה שמקיפה, מאותו שורש, מאותו קור אנרגטי, יוצא הכוח החשמלי הזה שמקיף את הגוף שלנו, זה נקרא האור המקיף. האור הזה מקיף לנו את כל הגוף. עכשיו שימו לב מה קורה. אצל אישה, אני אמרתי את זה פעם, אני אומר עוד פעם, אצל אישה, האור המקיף, הגבוה ביותר שלה הוא השערות שלה. עכשיו, מה הקטע של השערות? שבשביל זה, כשעד שהיא לא נישאת, אז השיער יש בו, הוא קולט בעצם, השיער שלנו, השיער של האדם, הוא בעצם חוטי חשמל. חוטי חשמל שמקבלות את האנרגיות. אני אומר את השפה שלהם אנרגיות, זה סתם רק ביטוי מקביל למשהו אחר לגמרי. הביטוי האמיתי הוא חשמל. זאת אומרת, הצד הרעיון הוא שבעצם אנחנו מוקפים במעגל חשמלי, בשפה שאנחנו מבינים. עכשיו, אבל מה קורה? כשהמעגל הזה נפגם, איך הוא יכול להיפגם? אז אמרנו, למשל, במה שקרה עכשיו עם האזעקה. האזעקה, חוץ מהרעש שהיא עושה, היא יוצרת פולסים באוויר. הפולסים האלה, אם הייתם רואים, עכשיו הייתי מצלם את העילה שלכם, הייתם רואים איך העילה מזדעזעת. עכשיו, העילה של אישה היא שונה משל הגבר, אבל גם אצלו זה מזדעזע. הפולסים האלה, התדרים האלה, יוצרים לה מין מצב של מצוקה, של לחץ. עכשיו, ואת זה היא מתרגמת ושולחת אותו בפולסים אחרים שאנחנו לא רואים לסביבה שלה, לילדים שלה. עכשיו, ברצינות את זה, עכשיו זה גם יכול, וגם, אתם יכולים לראות, זה גם יכול להשפיע על בעלי חיים. זה לא רק בצד האישי של אותו בן אדם, אלא בצד המרחבי, כי הדבר הזה פוגע בכל הסביבה. עכשיו, ליהודי, לאישה יהודיה, תדעו שהגאולה הזאת, ואני אומר את זה 100 פעמים, שייכת לנשים. וזה לא סתם כתוב, בזכות נשים צדקניות ניגאל. אנחנו בזמן גאולה. יש כאלה שיקחו עכשיו את זה מצב של כאוס, של פחד, של כל הפאניקה הזאת שקורית, אבל זה ממש לא שם. אומר הקדוש ברוך הוא, אומר, בשם רבי יצחק, אומר, אל תתייראו ישראל, כל מה שעשיתי לא עשיתי אלא בשבילכם. זאת אומרת, כל מה שקורה זה בשבילנו, בשביל להאיר אותנו בעין ובאלף. האור הזה שאנחנו צריכים זה אור פנימי שחסר לנו, שבעצם מזג את הנשמה למקור שממנו היא חצובה. ובגלל שהם יודעים את זה, הצד השני שהוא בעצם עובד כמחשף אמיתי, הם מתעסקים בכישוף. עכשיו, וכל מה שקורה סביבנו שתדעו, זה בא לנסות אותנו. עכשיו, אם אתם רוצים לקחת, אנחנו ניקח את המסגרת של הדברים שאנחנו בעצם חווים אותם כחוויה קולקטיבית כרגע, כי בעצם מה שקרה כרגע בשעתיים האחרונות, הכינו אותנו כבר כמה ימים כתודעה מתי הולכים ליפול טילים. זאת אומרת, תחשבו רגע, כאילו. שלנו שזכינו. אומרים לך, ב8 יהיה לך טיל. זאת אומרת, אתה מבין, זה טיל, זה בדיוק כמו עם החיידק, החיידק המהונדס הזה שיודע להגיע, בדיוק בערב ראש השנה, בליל פורים. אתה יודע מה השאלה הכי מצחיקה? משה פולו. מה השאלה הכי מצחיקה? מה הדבר הכי יפה שקרה פה? איפה נעלמה הקורונה? זה המוטציות, פתאום התחילו הטילים, פתאום כבר אין קורונות, אין מוטציות, שלום לכולם, אין קורונות, אין מוטציות, אין כלום, פתאום יש טילים, יש ערבים, יש מאומות, הרי ניסו להביא את הכאוס מאיתנו, ראו שלא הצליחו, הביאו את הכאוס מהקופים, כי מהקופים קל מאוד לתפוס קוף, אנחנו בני אדם. פתאום יש בדיקות ביטחוניות בזה.
בכניסה טוב, מה הכנסת אותנו? צריך לכל הבטיח. כל הבטיחים, אה? אתה תעשה ברכה בשידור. תכף, תכף, לא, יש לה, אני אליף, אני פה מלא, לא אוכל לדבר. אז... מול דיברנו על זה. כן. אז הקטע, קודם כל, שניגע בדברים, שלהבין קודם כל איך פועלים התדרים, ואיך ולמה הם משתמשים בתדרים האלה, בשביל להפוך את האנשים למצב של פנקיסטים, של להיות בפאניקה. אבל כשאתה יודע, כשאת יודעת, שזה מה שעושים לך, אז מפלס הפחד שלכם צריך לרדת. כל מה שהם רוצים לעבוד, זה כאילו מעלים את זה בלילה לשמיים, אומרים לבורא עולם, אתה רואה את הילדים שלך? אתה רואה איך הם מפחדים, רועדים? אלא הם אמונה. אתה מבין? איפה האמונה שלהם? אתה מבין? כאילו, איפה האמונה? קיבלתי 100 הודעות, אני בטראומה. אתם יודעים, אז עכשיו, אז לכן, כי זה מבחן האמונה שלנו. אנחנו צריכים להבין, גם אומרים שלכל טיל ולכל כדור יש כתובת, תאמינו לי שיש כתובת. זה לא מגיע במקרה. כמובן שצריך... כמובן שצריך לשמרתם לנפשותיכם, כי בעצם הם מכוונים פה להרוג כשהם רוצים, אבל שתדעו שרוב האלמנט הוא הפחד. עכשיו, איך לוקחים את הפחד הזה ומרכזים אותו? לוקחים אירוע נקודתי שהוא אי שם בגלובוס, נגיד הוא אי שם בארץ. האירוע הנקודתי הזה שמצלמים אותו וברקע יש אזעקות, אתה אחר כך מקרינים לך אותו, זה יוצר בדיוק את הריאקציה של השילוב הזה, של מה שעברת עכשיו עם הפולסים של האזעקה, עם מה שנולדת איתו, עם הפחד התאומי הזה של... הרקע של מה עושים לך בעצם היותך יליד שנקרא בן יהודה, יהודי. זאת אומרת, ואתה כאילו הכניסו לך, התמיעו לך למוח, שאתה חייב להיות סוג של נידון למוות 24/7. תמיד איפה שלא תלך, אתה תחיה עם הפחד הזה. ומזה אנחנו חייבים להיחלץ בתודעה. אם אנחנו נוציא מהתודעה שלנו ונבין, שכל המשחק פה זה מלחמת הגיה ותודעה. כל הגוג הזה זה מלחמת הגיה. מה זה הגיה? זה, אנחנו היינו צריכים להיות, למה הוא קורא לזה הגיה? אתה, את מצווה, מצווה. והגית בו יומם ולילה. 24 כפול 24 כפול 24. הגית בו יומם ולילה, בלכתך בדרך, בשכבך ובקומך. איפה ישנת? איפה היית? איפה הייתם? במה אתם מתעסקים? אז הוא אומר לך, אתה לא הגית במה שאני אמרתי לך, אני אתן לך להגות בדברים האלה שאנחנו נמצאים היום. ואני לא אומר את זה חס חלילה בשביל להפחיד אף אחד, פשוט לעשות את האיזון הזה במשוואה. זה השיעור. זה השיעור. שאלו, ישבתי פה קודם, באה איזה בחורה, אז אישה דתייה דיברה איתה, אנחנו לא מכירים אותה, היא מזכרה רוצה לחזור בתשובה וזה, אז היא שואלת אותה, איך עוזרים בתשובה? אז היא אומרת לה, לעבוד על המידות. אז היא אומרת, אז היא שואלת אותה, מה זה לעבוד על המידות? כאילו, איך עובדים על המידות? כאילו, מבחינה רעיונית. אתה יכול להגיד, אתה יכול להגיד, אתה מבין בטר, כאילו, להתחיל למדוד. אבל הקטע שזה נכון, כי אתם יודעים, כל היהדות מתחלקת, כל היהדות מתחלקת לאחד שקוראים לו הלל, ואחד שקוראים לו שמי. עכשיו, מה זה שמי, מה זה הלל? מי שמכיר את הוויכוח בגמרא, או בכלל הוויכוחים בין שניהם, היה, אז מה קורה פה? שמי, כשמו כן הוא, שמי הולך על המילימטר, על המידה, כמו ששמי מודד, ככה הוא מודד. אתה מבין כאילו את הקטע של השמאות, אתה אין פה הכל, אי אפשר לפספס, זה המידה, זה, עכשיו הלל אומר לך, תשמע, בוא נפשט את זה, ניקח את המידה הפיזיקלית או הגיאומטרית, ונהפוך אותה למידה רחבה יותר שבן אנוש יכול לעשות אותה, בלי שהוא נכנס למידות מדויקות. אבל הדיוק הוא נמצא בעצם, למשל, ששואלים את אותו הלל, מה זה בעצם כל התורה, כמו ששאלו את רבי עקיבא על רגל אחת, הוא אומר לו, תשמע, כל התורה, מה ששנו עליך, אל תעשה לחבר שלך. אז רגע, כל התורה נמצאת במשפט אחד, אומר רבי עקיבא גם כן, מה היה תורה על רגל אחת? מה זה רגל אחת? אומר לו, ואהבת לרעך כמוך. זאת אומרת, בוא נשים רגע את שני הדברים האלה. ואהבת לרעך כמוך,
גם אם הוא לא כמוך. נכון? מה זה עבדת על אהבת על הערכה כמוך? הרי זה כאילו בקשה לא הגיונית. אני צריך לאהוב את עצמי, ואחר כך אני צריך לאהוב את ההוא כמו שאני אוהב את עצמי. זה לא כך מסתדר. ואם אני לא אוהב את עצמי? זאת אחת הבעיות. הרי... אחת הבעיות... אחת הבעיות הרציניות... אחת הבעיות הרציניות היא למה אומרים שכאילו הבית הזה שאנחנו תקועים בו, הבית הזה שאין לו מידה, הוא נקטע בשל מעבר שנקרא שנאת חינם. עכשיו, בדרך כלל מפרשים את זה, מה זה שנאת חינם? מה, יש שנאה ביוקר? כאילו זה לוקחים את העניין של החינם הזה, כאילו מה, אני שונא כי זה לא עולה לי כסף. אבל לא להתבלבל, זה לא שמה. השנאת חינם נמצאת בחן של אותם אנשים. חינם של אותם אנשים. אנשים לא יכולים לסבול את חינו של האחר. הם לא יכולים לסבול, ואז מה, במי הם פוגמים? הם פוגמים בבורא עולם. אומר לו, תשמע, אתה, זה אנחנו רואים את זה בסיפור אחר בגמרא, שדווקא עם רבי שמעון והבן שלו, שהם הולכים בדרך, הבן שלו הולך בדרך, רבי אליעזר, והוא רואה יהודי או מישהו שעושה מעשים לא יפים. ואז הוא שואל אותו, הוא אומר לו, הוא ניגש אליו, הוא אומר לו, למה, הוא אומר בשפה של הגמרא, למה אתה כל כך מכוער? זאת אומרת, הוא התכוון, למה אתה עושה מעשים מכוערים? אתה יהודי, יש לך משהו... עכשיו, הוא שתק, ואז הוא ענה לו, אמר לו, תשמע, אין לך בעיה איתי, לך למי שעשני. אומר לו, עכשיו פה, הוא הכניס לו פה טריגר רציני, כי הוא אומר לו, מה זה לך למי שעשני? פתאום הוא קולט, רגע, כל המציאות שלנו פה סביבנו, זה לך למי שעשה אותנו, כשאתה שונא שנאת חינם, כשמישהו שונא שנאת חינו של האחר. אז תבין רגע, לך למי שעשה אותי, לך למי שעשה אני, כאילו לך לבורא עולם, תגיד לו, תשמע, אני לא, אתה לא מתאים לי מה שעשית. זה ככה עובד, אתה כופר. עכשיו, הכפירה הזאת, היא בעצם עושה את כל השיבוש, אותו שיבוש בתדר, אותו שיבוש במציאות שלנו. עכשיו, שיבוש בתדר הזה של אותה שנאת, אותה שנאת חינו של האחר, היא בעצם שיוצרת את התדר המשבש הזה, שהתדר המשבש הזה יוצר את כל המציאות שאנחנו נמצאים בה. אתה יכול להעיף את זה מהחיים שלך, קודם כל אם אתה מבין, אם את מבינה, שאין דבר כזה לסנוע בשום מחיר בעולם. תהפוך את זה לאהבה, כי אהבה, אתה מחליט אם אתה אוהב, זה את מחליטה. זה כשאתה נכנס והולך עם הזרם, והזרם הוא לא לטובתך, הוא הולך בדרך כלל על מה שנקרא, בשביל זה אומרים לך, לשון הרע, אותו, הרי מי יוצר את התדר בסופו של דבר? מה יוצר את התדר שאנחנו מכירים? המילה. זה הפה שמוציא את זה במילה ובמשפט. אומר, שאתה אומר, תראה, תשמרו את החוקים ואת המשפטים. עכשיו, כל אדם שיוצא לרחוב בבוקר, כל אישה, כל איש, הוא בית משפט מעליך. תדעו לכם שהעיניים והאוזניים שלכם זה בית משפט מעליך. אנחנו שוטרים ושופטים, בתוך הגוף שלך, בתוכך. בתוכך. עכשיו, כולם שופטים, אנחנו כולנו שופטים. אתה שופט את האישה, אתה שופט את הבעל, אתה שופט את הילד, שופט את עצמך. כל היום אתה במשפט. אבל אומר לך, ותשמע, לפני שאתה עושה משפט, לפני שאתה מוציא את המשפט מהפה שלך, שאתה בעצם בשפה שלנו מחולל תדר, אתה מחולל תדר, ואם התדר הזה יוצא בפולס לא נכון, בתדר לא נכון, בקו לא נכון, הוא משבש את כל הסביבה, ואם זה יוצא בלשון העברית מהרבה מאוד אנשים... הברקה הדבר. שלושה נפגעים מזה, שלושה נפגעים בלשון הרע. ומי... זה שדבר, זה ששומע וזה שמדברים עליו. והכי, הכי, הכי נפגע זה עם האוזניים. זה ששומע. כי אתה לא מקבל את הדרך שלו. את העולם שלו. אז הוא מקבל, אתה מקבל, אתה בעצם מערער על הבריאה שלו. ברגע שאתה הולך, אתה מערער עליו. עכשיו, אז אנחנו רק, אני פשוט, כל השיחה הזאת, פשוט להבין איפה העסק הזה חי, או איפה הוא נמצא במציאות שלנו עכשיו. כי המציאות של הדקה הזאת שאתה עכשיו חווה, שאתה נמצא בה, או שאנחנו כולנו נמצאים בה, זה עכשיו אנחנו הופכים להיות אחד. עם ישראל הוא אחד. שימו לב מה קורה עכשיו. נגיד, יש עכשיו את ההזקה הזאת, עכשיו כל אחד יושב בחור אחר, זה בבאר שבע, זה בצפת, זה בחיפה.
ישר הטלפונים או המחשבות שולחים עכשיו תדרים, חבל, אם היה אפשר לצלם את התדרים האלה, הייתם רואים באוויר פה... כמה פחד יש. הייתם רואים, כמו שאתה יודע, כל הדיאגרמות האלה שיש בה... הייתם רואים את הדיאגרמות רצים מבית לבית והכל, למה? אבל מצד אחד כולם מתאחדים. דווקא השפל הזה, השפל, יוצר את נקודת האחדות. כי כשכולם נכנסים עכשיו לתוך הקטע הזה, כי בצר, בצר להם, הם זועקים אל השם. כשצר לנו, מה זה צר לנו? מצירים לנו, פתאום אנחנו קולטים שכל מה ששמחנו עליו, הוא פשוט מתפוגג. פתאום אתה, אין לך צהל, אין לך ראש ממשלה, אין לך את כל מה ששמחת עליו. איפה הוא בעצם? נופלים פה טילים. אם רצו, בשנייה מוחקים את עזה, שנייה, בכלי נשק שיש היום, ולא רק בנשק קונבנציונלי, יש להם מכשירי תדרים שיכולים לרסק את עזה על כל... ואת כל המרובות שיש עכשיו בבקר... בשנייה, בדקה. אז על מי אתם עובדים? על מי אתם משקרים? על שר העבודה אתם עובדים? אני לא מבין אתכם. הרי תבינו שיש פה שקר, אבל מצד אחד זה בא. כל הסיפור הזה בא. לחזק את מי שצריך להתחזק. הקדוש ברוך הוא מדבר אלינו במראות שסביבנו. כשאנחנו רואים את מה שקורה, ואנחנו קולטים אותו, אם אתה יכול עכשיו להחליט, יושב עכשיו אישה או איש באיזשהו בית, ולא משנה איפה, וכולה עכשיו רועדת ורועד. אנשים רועדים. למה אתם רועדים? הלכו להרוג אותי, ככה בדמיון שלהם. זה נכון שכביכול הולכים להרוג אותם, אבל הולכים להרוג אותך או להרוג אותך מפחד. אתה תמות מפחד. בן אדם הורג את עצמו מהפחד. כן, אנשים ימותו מפחד. הם לא ימותו מזה שהולכים להרוג אותם. עכשיו, אז אולי תתעוררו להבין שכל מה שקורה סביבנו, וכל מה שקרה, וכל מה שמתרחש, הוא בא לטובתנו. עכשיו, אבל תיקחו את זה למקום שזה באמת לטובתנו. כי הם קבעו לעצמם ריבונות. הריבון זה בורא עולם, הוא הריבון הכללי. ואנחנו שמנו לעצמנו כביכול את הריבון, שזה 120 איש שמעליהם עומדים כל ה... מה שנקרא, החבורה, לא רוצה להגיד את שמותם אפילו, זה הטיג'וקים וכל הבבונים וכל אלה, מלכת אנגליה, מלכת סבתא שלהם, וכל אלה שולטים פה במנידה הזאת. והמלחמה שלהם היא לא נגדנו, המלחמה שלהם היא נגד בורא עולם, שתדעו, לא סתם הם קוראים לעצמם, הרי היו שתי רשויות, שאחת מהם נקראת דור הפלגה, שתי הרשויות האלה נלחמו בבורא עולם. הראשונה זה היה דור המבול, שהיא החליטה שהעולם לא כל כך מתאים להם, ועשו מה שהם רוצים, ואחר כך היה דור שקם והתריס נגד בורא עולם. קוראים לו דור הפלגה, שהוא היה נועל באחד ששמו היה נמרוד, הוא בעצם במהות של השם שלו הייתה מרידה בבורא עולם. עכשיו, אם אתם רוצים לדעת מה הייתה המרידה, היא הייתה מרידה דומה לעכשיו בדיוק, היא עבדה על תדרים, וכל הרעיון של המגדל הזה, מגדל בבל, מגדל בבל הוא מורכב מאותיות ותדרים. ולכן, זה נכון שבסוף, אבל תדעו, רק שאני רוצה לתת לכם חידוש פה, איך זה היה נראה? זה היה נראה בדיוק כמו הסמל שיש על הדגל. הסמל שיש על הדגל, שתי הפירמידות האלה, פירמידה ופירמידה, זה היה, מי שרוצה לראות איך היה נראה, מגדל בבל זה חידוש עצום, אבל כדי שתבינו, המגדל בבל הזה היה בנוי בצורה הזאת, כשהוא כולו מפוצץ באותיות. עכשיו, בקטע הזה של אותו מגדל, זאת אומרת שהשם כתוב, וארדה. מה זאת אומרת? השם כביכול, הכל כביכול, הרי השם לא צריך, אין לו מקום שהוא יכול לרדת ממנו, רק הוא פשוט הוא בא למקום הזה, ארדה, והוא רוצה לראות מה קורה עם אותו דור פלגה, ואז הפתרון, ותבינו מה היה הגדולה שלהם, שבעצם דרכה הם מצליחים כביכול להגיע למגדל שראשו מגיע השמיים. מה הייתה הגדולה? דבר אחד פשוט, אחדות. הם היו מאוחדים. הם היו מאוחדים
בצורה כל כך קשה, כאילו קשה שהבורא קבע, באחד מהדברים שהוא קבע בבריאה הזאת, שנגד אנשים מאוחדים, הוא לא יעשה להם כלום. אפילו אם יעשו דברים להרע. כשאנשים יעשו דברים להרע, יעשו אותו בצורה מאוחדת, הם יהיו שמורים על ידי בורא עולם. אז הם כאילו יכול באו ועשו לבורא עולם הפוך על הפוך. עכשיו, מה קרה? אז הוא אמר, רגע, אתם מתחכמים נגדו, כאילו נגד בורא עולם. מה הוא עשה? הוא בא ואמר להם, תראו, אני לא עושה לכם מה שעשה בדור המבול. הוא עשה כמה דברים. קודם כל, הדבר הראשון שהוא עשה, הוא בלל להם את השפה, שבגלל שהוא לא יכל היה לנתק את האחדות הפיזית שביניהם, אז הוא ניתק ביניהם את האחדות התקשורתית, את האחדות שנקראת הגיה. אף אחד לא יכל לדבר עם השני. הוא היה מבלבל אותם בתדרים. הוא היה אומר מילה, הייתה יוצאת לו מילה אחרת. עכשיו תבינו כמה חשוב כל העניין של האותיות והתדרים, וכמה זה מאוד מאוד מורכב, ובמיוחד שזה נעשה בעברית. כי בכל אות בעברית, שנקרא, שאתה מחבר את האותיות ביחד, זה נקרא משפט. שאתה, זה המשפט, המשפט, המשפטים שאנחנו מדברים, הם בעצם גם המשפטים שישפטו אותנו בסופו של תהליך. עכשיו שימו לב, מה קרה באותו דור פלגה ולמה הוא נמצא כרגע? דור, השם שלו דור הפלגה. אנחנו נמצאים היום... פלגי מים ש... דור, אבל כדאי לך להקשיב רק את הקטע הזה, שתבין את הזה, שתשמע אפרות לך את הסוף. אז הקטע, איך נקרא, איך אנחנו נקראים היום, הממשל באותה מנידה שאנחנו נמצאים בה, הוא נקרא ממשל של מפלגות. כשאתה עכשיו מדבר עם אדון ראש הממשלה, הוא אומר לך, הוא אומר לך את זה בעברית רגילה, הוא מזיז את הנקודה מחיריק לשווה, אנחנו מפלגה. אבל אם תזיזו את השווה ותעשו מחיריק, זה יהיה אנחנו מפלגה. כאילו הוא אומר לך, אני מפלגה. והוא אומר לך את זה, הקדוש ברוך הוא מדבר איתנו דרכם. הם משדרים לך את התדר, אתה רק צריך לקלוט אותו. שהוא אומר לך, אני מפלגה, הוא אומר לך, אני מפלגה. הוא אומר לך, אני מפלגה, אני משם. מאותו דור שנלחם בבורא עולם. מפלגה. נכון, אני בא... לפלג בעם, לפלג ולחצל את העם. אז איפה אתה רואה את זה? אומר שבא, ואיפה אתה נפגש בזה, אחרי כל הסיפור של המסכות, אלא אתה נפגש בזה בפורים, שבעצם באותה רגע של פורים, נגזרת הגזרה של המן, במה היא נגזרת? היא אומרת, בשביל לשכנע את המלך, מי זה המלך? זה לא אחשוורוש, זה המלך בורא עולם, שהוא צריך לצאת את ה... לא עלינו, את החיתוך הזה, חס חלילה. אז מה הוא אומר לו? הוא אומר לו, ישנו עם מפוזר. אם אתה תיקח את המפוזר הזה, ותיקח את הפייזר, זה אותו פייזר, שתבין, הוא אומר לך, בגלל המפוזר הזה, אני הכנסתי לך את הפייזר הזה. זה לא סל, זה לא... והזריקה, זה זרק יא. זה לא... זה השם, הוא אומר לך שהוא משתמש בזה. אז הדור הזה של הפלגה, הדור של פלגה, אותו דור שנלחם בבורא עולם, חזר כרגע. הוא זה שמנהל כביכול את המלחמה נגד בורא עולם, והוא משתמש בעם ישראל. ועם ישראל שנמצא עכשיו, היום, במצב הזה שאנחנו נמצאים, וזה מצב... לא פשוט, כי היום זה מה שנקרא, התקומה האמיתית היא התקומה של עכשיו. זה הזמן לקום. והזמן הוא לקום, להבין קודם כל איפה אתה חי, איפה אתה נמצא, איפה אתה ממוקם במפה הזאת. כי המפה הזאת היא, פשוט אם אתה יודע, כשאתה משתמש במפה, אל תשים אותה על אוטומט, אל תשים אותה על ווייז. זה מה שהם רוצו, שאתה תהיה מתוכנת. אתה יכול לקחת את ה... אתה יכול לקחת, הרי מה הם רוצים שאתה תעשה? שאתה, במקום שאתה תלמד לקרוא מפות, שאתה תלמד גם למפות איפה אתה נמצא. אז אתה, הוא עושה לך את המפה אוטומטית, המפה אלקטרונית, אתה רק לוחץ שם, והוא עושה לך את הדרך. אבל לאיזה דרך? שהוא לוקח אותך. לא שאתה,
לא שאתה עכשיו מחפש, אתה צריך ללמוד בעצמך את המפה. כל התורה היא מלשון הוראה, מלשון לדעת ללכת בנתיבותיה ולדעת איפה אתה מושג ואיפה אתה נמצא. הדברים האלה הם כל כך חשובים שנדע אותם, שאתה ואת וכל מי שצופה בעזרת השם וגם האנשים שפה, תיקחו את הדברים האלה למקומות שאתם צריכים לדעת איפה אתם מונחים בתמונה, איפה אתם מונחים במפה. אותה מפה זה אותו, זה לא סתם נקרא מפה, זה מה שיוצא מהפה. פה זה מפה, כאילו אתה שנה את זה, המיפוי שלך זה מה שיוצא מהפה. וזה לא סתם כל ה... זה לא משחקי מילים, זה אמיתי. זה כשאני אומר עכשיו מפה או מפה, אני רק משנה, מזיז נקודה. התדר שיצרתי וחוללתי באמצעות הפה, הוא שווה ערך לאותו מספר או לאותו כוח רוחני או כוח בריאה, כשאתה מדבר אותו, וזה לא משנה עכשיו באיזה סיטואציה, רק הכוונה שאתה מכוון לתוכה, שמה היא בעצם מביאה אותך לתובנות. וחשוב מאוד, בגלל שזאת מלחמת הגיה ותודעה, שכדאי שנדע, דווקא בראש חודש הזה סיוון, ודווקא במקום הזה שאתה עכשיו, יש פה אנשים שהם רועדים בבית מפחד, אומר לכם את זה, אומר את זה, כולנו יודעים, נשים שרועדות וילדים שרועדים, הם חיים בפחד, הם רוצים, הפחד הזה, הפחד הזה הוא זה שייצור כביכול יד עליונה לאויב שלנו. אל תיתנו לו לעשות את זה. כי ברגע שאתם יודעים ומודעים, אתם מנצחים את המשחק הזה. כי זה סוג של משחק של מילים. כל ההגיה הזאת, כל המלחמה הזאת, מלחמת מחשבות. תזכרו, הכל במחשבות. הכל זה המחשבה. אם אתה נכנס או את נכנסת עכשיו, ואת נכנסת למצב שאתם בפאניקה כמו שהתרחש פה עכשיו, סך הכל הבורא לא הביא אותנו לעם ישראל בשביל חס וחלילה להרוג אותנו. הוא לא הביא אותנו לזה. הוא רוצה לזעזע אותנו שנבין איפה אנחנו מונחים. וכשיש פה... מחר מתחילים להודיע על הפסקות מים ליום אחד, שלום. לא, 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 אני מרצה להתקלח, יאללה, לא יקרח. מה אמרתי, אה? הנה, הוא אומר לנו. אני יצאתי, מה דיברתי עם זה? הכל מתחיל. מה? תאגרו דלק. אני אמרתי לפני, הרי חלק מהדברים... אמרנו שתדעו, ואנחנו לא סתם נוגעים בדברים האלה, על הדברים האלה דיברנו, דניאל, דיברנו כבר לפני חצי שנה. דיברנו על המים, דיברנו שצריך לאגור מים, דיברנו על הקמח. תדעו, אני רוצה להגיד לכם, זה לא נבואות, זה פשוט, אומרים חכם עדיף על נביא. אם אתה רוצה, אל תחשבו שיש פה נביא. תיקח את מה שהם מפרסמים. אמרנו שהם הכל מפרסמים בתדרים. אתה יכול לראות את כל הדברים האלה, הם מפרסמים לך אותו אחד לאחד. ברוך השם. 20 שקל גודל. ועכשיו הקטע, עכשיו שימו לב מה שקורה בתרחישים שהם כתבו אותם ומסמנים אותם, וכדאי מאוד שנדע אותם. הם רוצים לא רק בארץ, אם אנחנו לוקחים את זה רגע למצרים, מצרים, מה עשו המצרים? אומר, תשמע, אמר יעקב, יש שבר במצרים. מה זה יש שבר במצרים? אומר, לא יכול להיות שיעקב יגיד יש שבר במצרים. כי כתוב, אתה אומר, זה סותר את כל התורה, אומר, גם בתהילים וגם ברוח קודש כתוב, לא ראיתי, אתה אומר את זה בכל תפילה שלך בברכת המזון, לא ראיתי צדיק נעזב וזרעו מבקש לחם. יכול להיות שיעקב היה צריך להביא לחם ממצרים? אין מצב כזה. וגם המפרשים אחרי זה כותבים שהוא לא באמת לא היה לו לחם, הוא רק לא רצה שבסביבה יגידו איך לא יש לחם ולאחרים אין. הוא רצה להצניע את הצדיקות שלו. עכשיו, אבל מה קורה? אחד הדברים, שימו לב, שהם רוצים לעשות משבר לא רק בישראל, אלא בעולם, הם רוצים לפגוע באותו מקור שזה נקרא, שזה בעצם פגם עץ הדת, זה הם רוצים לפגוע בלחם. הם רוצים לפגוע בקמח. ושימו לב, כי אומרים, שאם אין קמח אין תורה, או ההפך, אבל אותו קמח שהם רוצים לפגוע, הם רוצים להתחיל בישראל. עכשיו, וכבר מי שיכול לראות, שאנחנו דיברנו על הקמח כבר כמה חודשים אחורה, ותשימו לב מה קרה בשבועיים האחרונים,
הם התחילו להעלות בהדרגה את מחיר הקמח. עכשיו למה? כי הקמח זה, זה, זה בעצם היסוד, שאתה יכול היום בן אדם, אם נגיד שלא יהיה כלום על השולחן, אבל תהיה חצי פיטה או פיטה לבן אדם, יוכל לשרוד 100 שנה. פיטה ובקבוק מים, אתה יכול לשרוד. עכשיו, אתה לא צריך את כל המסביב. עכשיו, כשאתה נמצא במצב של... עכשיו, מה הם מתחילים? בשני הדברים שהכי קשים לבן אדם, הם מתחילים במים ובקמח. את המים הם כבר הרעילו לנו פה, מרעילים כל יום ויום, ואין פה צפה ומצפצף. אתה או את שותה מי ים, ידוע לך? ידוע לך? אתם שותים מי ים. אתם יודעים שיש במים, בסוד המים הפנימי, יש מים זכריים ונקביים. זאת אומרת, זה כמו, וזה, אתם לא שותים מים. אתם לא שותים מים. אתם שותים נוזל שקוף, שאין בו את המינרלים שיש במים. היחידים שאולי שותים מים זה הבדואים שחופרים באותם אקוויפרים בקו של יהודה ושומרון, ששם אנחנו צריכים לשתות. ויש פה חוק ארור ולא סתם, שמי שיחפור מים לעצמו הולך לבית סוהר. וגם אם הוא יאגור מים, הוא גם הולך לבית סוהר. למה? תחשבו על מה. איזה מסכן אחד עשה במרזב, הוציא מהמרזב שלו במושב לתוך חביות את המים. הגיעו הפקחים, אמרו לו, תוך לבית סוהר, למה, מה עשיתי? לקח את המים מהגשם, מים של אלוהים שהם חינם לכולם. יש פה רשות המים. מה זאת אומרת רשות המים? תבינו מה הולך פה. מים צריכים להיות בחינם לכל בן אדם, כי מים זה חיים. וכשמים זה חיים, אין שום שליט. שיהיה לא קניאבסקי, לא יודע איך קוראים לו, כל המניקובסקי וכל הסבלות האלה שנמצאים היום, שקובעים את החוקים, הם נקבעו אגב על ידי המחוקק האנגלי ששולט בנו גם כרגע. מי שלא יודע, כשאתה נכנס לבית משפט או שהולך לחוקים, הם מחוקקים על ידי המלכות הבריטית. וגם, ותבינו, שגם הם משתמשים בעברות או במשפטים העבריים. למה הם קוראים לעצמם, השם השני שלהם, וזה חידוש, תשימו לב, שהם קוראים לעצמם בריטניה. זה מלשון ברית, הברית, ברית שהיהודי עושה, לתניה. אחרי שמונה ימים. עם הברית שלנו, עם יא. זה הברית שלנו. אבל הם לקחו את זה לעצמם. ולכן הם גם שולטים, זה השם שלהם. וגם, כן, גם הם לוקחים, ומה הם אומרים? שהם יותר גבוהים, כי הם אנג'ל. אנג'ל באנגלית, זה אנגליה, זה משול מלאכים, כאילו מלאך. האנג'ל הוא המלאך. והם אלה ששולטים בך היום. שהם לא יודעים, הם אלה ששולטים פה. הרי בעצם, כשהוכרזה המנידה הזאת, היא הוכרזה על ידי האומות. אבל מי נתן את השרביט כביכול? השלטון הבריטי. אותו ברית, אותו שלטון, הוא אומר, אני מפקיד לך, אבל אני שולט פה. התנאי הוא תנאי כזה. אתה לא, קראנו, אם בחוקותיי תלכו, אז במה, איזה חוקים אנחנו הולכים? זה הפרשה, אתה אומר, איפה אתה הולך? באיזה חוקים? של מי? אתם הולכים בחוקי או חוקת מלכת אנגליה. וכשאתה או את הולכת לחוקת, אתה פשוט, כפי הזוהר, שזה רבי שמעון, לא רק עובד עבוד עזרה, מרים יד, אומר רבי שמעון, מרים יד בתורת משה, בתורת ישראל. מי שהולך לבית משפט עם הפירמידה, אתם חושבים שסתם הפירמידה שם? אתם חושבים שזה הכל, זה במקרה? הפירמידה הזאת, אמרנו עוד פעם, תזכרו, אנחנו בעזרת השם, נכין, אם השם ייתן לנו ונוכל, נעשה סרט רציני על הפירמידה, במה הכוחות שתמונים בפירמידה, במה זה מסמל. והסמלים האלה של העיגול והמתומן והמשולשים, השישה משולשים, אני הייתי אומר, מי שיש פה גבאי בבתי כנסת, תעיפו את הסמלים האלה מבתי הכנסת. תעיפו את הסמלים האלה. את הסמלים האלה שמו על 6 מיליון איש, שמו להם את זה על הלב. להגיד לך, השטן, שזה הסמל של השטן, אני שולט בך, כנס לתא, כנס למקומות הארורים האלה. עכשיו, וצריכים להבין שהשישה, מי שיבין את הכוח האנרגטי שפועל בכישוף, כשיש שישה משולשים, בצורה שזה מסודר, בפירמידה עליונה ותחתונה, זה לא סתם איזשהו סרטוט.
יש לזה כוח עצום. הכוח העצום זה בכוונה שהמחשף כיוון על אותו דבר. ולכן, אני אומר שכשיש בבתי כנסת או על ספרי תורה את הסמל הזה, זה דברים, זה דברים שהם... מה? כן. איך הסמל הזה נמצא בטבע, פרחים, פטיט של, קרן אור וכו'. איך הוא נמצא? עכשיו תראי. רגע, היא שואלת את זה. היא שאלה איך הסמל, הסמל... מגן דוד זה שלנו, לקחו אותו. אז אני כבר אסביר, אני כבר אסביר. השאלה היא כזאת, שהצופים ישמעו, לא שמעו אותה, השאלה היא כזאת. השאלה אומרת, איך נמצא הסמל הזה בטבע? יש פרח, לא זוכר את השם שלו, יש פרח שהוא נראה בדיוק בצורה הזאת, הוא גדל פה בארץ, בצבע צהוב כזה. איך הוא? יש כמה פרחים שהוא ממש נראה... עכשיו, אל תגידו מגן דוד, אני אגיד לכם למה. השם פרח, שכחתי את השם שלו. יש כמה, לא אחד. אפשר להסתכל בג'ונגל, תסתכל. מגן דוד זה מוזכר בזוהר. עכשיו תראו. זכר ונקבה. כן. זכר ונקבה. אבל רגע, רגע, חכה, חכה. אבל הם לקחו את זה משהו. לא, לא, הם, אבל הם עשו עם זה משהו אחר. תכף תראו. קודם כל, המציאות שלו בטבע, היא לא רק מבחינת הפרח או הפתית שלג. כי יש הרבה צורות גיאומטריות בטבע. כמעט כל, הרי אם, אני יודע, כשבן אדם עכשיו, אני רוצה רק להסביר, מה זה, כן, הנה, זה הפרח. פרח מגן דוד. הם קוראים לו אפילו פרח. יש... הראש של הרימון אותו דבר. גם הראש של הרימון הוא נותן את המשולשים. הראש של מרון זה כתר. אבל זה שמונה, שמונה. כן. ממש תראה כתר. לא, אבל יש במשולשים, יש את העניין... זה נראה כמו הכתר של הקורונה? לא, זה נראה כמו כתר, ממבט על זה נראה מגן דוד. בוא נסביר את זה. קודם כל שתדעו איפה מופיע המילה מגן דוד. בספר ההפטרות, אחרי שקוראים הפטרה של שבת, כתוב ברוך אתה השם מגן דוד. עכשיו, פה ייחסו לסמל הגנה, כאילו לקחו מבורא עולם את הברכה שלו שהוא המגן, על דוד, והפכו את המגן, את המשולש הזה, לאורח שמגן, שאם פיתחו את זה לתיאוריה מטורפת, שדוד המלך היה יוצא למלחמה, היה שם את הסמל הזה. זה קשקוש בגרוש. שושן צחור גם. שושן צחור, זה השם שלו, שושן צחור. יש הרבה פרחים. כן, שושן צחור הגדול, אבל זה נכון, זה צהוב, אבל לא משנה. בקיצור, אבל בואו נראה רגע איפה הדברים שנמצאים בטבע. כל מה שנמצא סביבנו, כל מה שנמצא סביבנו, אני אומר פשוט מבחינת להבין, כל מה שנמצא סביבנו זה אותיות. רק. כשבן אדם, יש אנשים שתיעדו מוות קליני, או שיצאו, הנשמה יצאה מהגוף. אז אתם יודעים מה הם ראו? הם ראו אותיות. הם ראו את העצים, הכל אותיות. ראו את הכל מסביב אותיות. עכשיו, יש חוץ מאותיות, באותיות העבריות יש את השפה המקבילה, כי זה לעומת זה עשה השם, אז הוא ברא את העולם בשני כתבים, זאת אומרת הוא נתן למלאך, לשני מלאכים לנהל את העולם. מלאך אחד נקרא המלאך הטוב, שהוא היה פעם חנוך, והוא הפך למלאך מתת, ויש את השני שהוא המלאך שבעצם בא מאותו קין ואותו נחש שנקרא הסמך מם. שני אלה מנהלים את העולם. אבל שימו לב, הם מנהלים את העולם בצורה שיש בעל הבית לעולם. הם שניהם עושה דברו של בורא עולם. כל יום ויום. שלא לתת להם איזשהו סמכות. אין להם שום סמכות. עכשיו, למה אני רוצה לתת לך תשובה לעניין? עכשיו, בעברית, באותיות העבריות, הרי זה גם סימנים גיאומטריות. מה זה? האותיות הן בדרך כלל חוץ מאות אחת, כל האותיות הם קווים ישרים. כל האותיות. ורק אות אחת יש לה בזווית, זה אות סמך. והיא שייכת, גם סמך מורכבת משמו של אותו מלאך. סמך מורכבת מהמילה סמך, מם וכף סופית. נכון? סמך?
סמך. אז, עוד, סמך. אז היא היחידה, וכתוב שבנס היו עומדים. זאת אומרת, שמשה הוריד את שתי הבטונים האלה, שתי ה, מה שתקראו, שתי הלוחות הברית, אז סמך ומם בנס היו עומדות. כי הן לא, לא שייכות. כביכול, הסמך ומם לא שייכות. גם, גם ה... הלוחות, הכתב היה משתי הצדדים, איך שאתה מסתכל אתה קורא נכון. נכון. אם אתה מסתכל מפה אתה קורא נכון, אתה מסתכל מפה אתה רואה. בכל מקום אתה רואה. אבל סמך ומם היו עומדות בנס. לא יכולת לראות את זה, למה? קודם כל זה השם של אותו מלאך. אבל עכשיו תראה, אבל פה, ופה כדאי להבין איך העסק הזה עובד. תראו איפה זה עובד, ואיך זה עובד. בשפה העברית, אז כל האותיות אמרנו קוויות וישרות. יש להם ערך מספרי, מה שנקרא שידידנו עוסק פה יובל, שהוא מתעסק ב, גם בגימטריות שלהם, כי זה חלק מהפרדס, שהסוד הגדול נמצא באותיות, אבל אנחנו רק ניגע בזה, לא בסוד, אלא בדבר שזה עכשיו. ואני רוצה לתת לה תשובה פשוט. והצד השני הוא בעצם שבו מתנהל שלטון הסמך מהם, הוא מתנהל באמצעות מספרים, מספרים, צורות גיאומטריות של משולשים מרובעים שאנחנו מכירים, מכל העיגולים, וקווים אלו אחרים ואותיות לטיניות. עכשיו, איך אתה יכול לראות איפה זה נמצא בעולם שלנו? אם אמרנו בשיעורים קודמים, ומי שעוד לא מבין, שמחשב, מחשב, הוא מחשף. ואיך מוכיחים שהוא מחשף? הוא פועל ככלי כישוף. עכשיו, איך הוא פועל? הקטע... יופי. תודה. תודה רבה. אז עכשיו, איפה אנחנו, איך אנחנו רואים את הכישוף שעובד בתוך המחשב? מה? מסך. מסך, נכון. עכשיו, אבל זה, יש פה דבר שצריכים להבין איפה הוא נמצא. איך, בוא נלמד רגע בדקה איך עושים כישוף. איך עושה המחשף? המחשף לוחש. זה אותיות לחש. הוא לא יכול להגיד אותם בקול. הוא חייב ללחוש אותם. כי הלחש הוא שייך לנחש. סמך מי, הרי שמי שמכיר את הנחש, אז יש לו או שהוא עושה תדר בזנב שלו, שמי שמכיר את ה... איך אתה יודע שיש נחש בסביבה? הנחש, הוא יש לו תדר בזנב שלו. ויש לו עוד תדר, מי שפעם ראה, הלשון שהוא מוציא מכניס, זה תדר. זה רטט שכל הסביבה מרגישה אותו, חיות מרגישות אותו, כי יש להם תדר בשמיעה. האנשים, רק למי שיש שמיעה שהוא יודע לזהות נחשים, הוא שומע, היציאה של הלשון שלו יוצאת במהירות, או הזנב הרוטט שלו, עכשיו, זה גם נקודת ההזרה שלו. עכשיו, ולמה זה נקרא לחש? אז קודם כל, כישוף עושים בלחש. דבר שני, הדבר שאנחנו רוצים, אנחנו הולכים את זה עכשיו רגע בהיסטוריה אחורה, והולכים לאותן פירמידות שנמצאות בגיזה, או בכל מיני, בסין, או בכל מיני מקורות בעולם, הפירמידות האלה, הם היו, מה שנקרא, אמצעי הכישוף, בשפה שלהם, מרכז הכוח, האנרגיה, נמצאת בתוך המשולש הזה, כי הוא יודע לצבור אנרגיה. עכשיו, התוצאה שלו, היא משליחה לטבע, לכל מיני פרחים, לכל מיני, אפילו מוציאים אותם בתוך שדות. שדות, מי שאת מכירה את זה, מי שראה פעם בשדות עצומים, פתאום אתם רואים באמצע השדה, סימן כזה של משולשים או מלבנים, אני יכול להראות לכם את זה בתמונות. בבתי על. רואים את זה מצילום מלמעלה. ואתה רואה את זה בטבע. עכשיו, חלק מהדברים שהם נטבעו בטבע, זה סוג של השלכה אנרגטית של אותו דבר שהוטמע במיוחד בפתיתי שלג, או גם בצילומים מיקרוניים. אם תקחי טיפת מים ותקפיא אותה ותצלמי, את תמצאי בפנים צורות גיאומטריות. שעכשיו, וגם הוכיחו אותם, הוכיחו אותם, למשל, שאותו יפני שעשה את הניסיון הזה, שהוא צעק על המים, הוא דיבר לו יפה, איזה צורות יצאו, ואיזה צורות שהוא דיבר עליהם יפה, הוא עשה תפילה. עכשיו, הוא לא דיבר עברית. אם הוא היה מדבר עברית, הצורות היו הרבה יותר יפות. אפשר לעשות את זה גם בעברית, ניסיון. עכשיו, אבל מה כל הרעיון? בעצם, כשאותו מקום שבאותן פירמידות שנמצאות במצרים, הרי יש את הגליפים העתיקים, או את הקירות,
שיצאו זה סוג של מגן דוד. זה ברור, זה לא מגן דוד. כשאת אומרת מגן דוד, את עוד פעם נוטלת את ה... כן, מה שאנחנו למדנו לקרוא לו מגן דוד. עכשיו, אבל הקטע, למה זה המשולשים האלה? הצורה, הרי זה לעומת זה עשה השם. זאת אומרת, אני אספר לכם את הסיפור, איפה זה נמצא, ואיפה אנחנו יכולים להבין, כששלמה המלך רוצה לבנות את בית המקדש. עכשיו, זה לא סיפור של דיסני, זה סיפור אמיתי. שלמה המלך רוצה לבנות את בית המקדש. עכשיו, מה קורה? הוא מבין שלבנות את בית המקדש צריך לשים אבנים מבחינת גודל שאי אפשר למצוא אותם במציאות. אי אפשר לייצר את האבנים של בית המקדש בידי אדם. הוא קולט בחוכמה ובהשגה שלו שהוא חייב לשתף את הכוחות הפועלים במקביל, את כוחות הכישוף. ואז מה הוא עושה? הוא הולך שואל בסיפור בגמרה, הוא שואל, בגלל שהוא יודע את שפת כל החיות, הוא הולך ושואל את ה... לכל חיה יש שר בשמיים. לכל ארץ יש שר בשמיים. הוא הולך ושואל את כולם, ואף אחד לא רוצה לגלות, הוא הולך לתרנגול הבר, הוא הולך למלך הערים, הוא הולך לגמרה מפרטת למי הוא הולך, וזה לא סיפור של דיסני, זה סיפור אמיתי. הוא שואל אחד אחד, בסוף אומרים לו, אתה יודע מי יודע איך בונים את האבנים האלה? מלך השדים. ומה הוא משתמש? עם תולעת שנקראת תולעת השמיר. התולעת הזאת סוג של לייזר, שחותכת וחוצבת אבנים. אני ראיתי את האבנים האלה, אגב, אני ירדתי יותר ממה שאנשים רגילים ירדו, ירדנו כמה עשרות מטרים מתחת לכותל, ואתה תראו את האבנים האלה, אתה תבינו על מה אני מדבר. עכשיו, תולעת השמיר הזאת, בשביל להשיג אותה, בגלל שהיא נמצאת אצל השמדי מלך השדים. עכשיו, בשביל להגיע להשמדי מלך השדים, צריך לפעול מעבר לטבע. איך אפשר לתפוס אותו? זה אומר שגם המלאך שלו נמצא אצלו. כי אם לא, שלמה היה הולך למלאך שלו. כן, אז הוא הראש השדים, אבל הוא אכל אותה בגלל זה. אבל זה אחר כך, רגע, אני אתפה את זה. עכשיו, מה קרה? שלמה המלך שמצייד, הוא לוקח את בנייה שר הצבא. והוא שולח אותו במלכודת להשמדי, למלך השדים. וזה לא סיפור של דיסני, זה סיפור שמופיע באמיתי. הוא שולח אותו, והוא אומר לו, תשמע, הכלים שאתה צריך לתת, נותן לך שרשרת. שרשרת מיוחדת, כי מה זה בשבילו לנתק שרשרת? בשביל המלך השדים. כלום. נותן לו שרשרת מיוחדת, אבל פה השאלה שלך נמצאת. הוא נותן לו את חותם המלך שלמה. חותם המלך שלמה צריך לתפוס את חותם מלך השדים. חותם מלך השדים זה הסמל הזה. המלך שלמה אותו סמל, רק עם זווית שונה, עם אותיות קדושות בתוכו. וכשהוא באמת לוחד אותו, הוא בעצם נכנס לו לתוך המשולשים האלה, שאיתם הוא עושה את כל הכוחות שלו, ולוחד אותו. וברגע שהוא לחד אותו, הוא כתוב ככה, הוא קושר אותו באותה שרשרת מיוחדת, וגם הסיפור שלם, איך הוא בכלל לחד אותו, הוא היה צריך, אי אפשר לעבוד עליו, אתה יודע, זה מלך רציני מלך השני. זה לא פשוט. זה היה משהו רציני. אז עכשיו, אז תביני רגע את המקור של הדבר הזה. עכשיו, אז למה עכשיו אני נוגע, עכשיו שבוא תבינו, למה זה קשור למחשב, למה זה קשור, אם תלכו לקירות במצרים, או לכתבים העתיקים, יש רק גליפים, או את ה... את כל הפפירוסים שיש למצרים, הוא יסתכל והוא יראה את השפה המצרית. אם תיקחו את הדפים האלה, וכדאי אפשר לראות אותם, תיקחו את הדפים האלה ותיקחו דפים של תוכנת מחשב, אתם תמצאו הקבלה. אתם תמצאו הקבלה בין הדברים האלה. זאת אומרת, והם נקראו, המחשבים המצרים האלה, מלבד שקראו להם ערב רב,
ועד שקראו להם חרטומים, יש להם, הם עשו שם בלעתיהם, בלעתיהם, יש, זה נקרא כל מיני אותיות שמשתמשים בהם, זאת אומרת, עושה לעתים או לעתיהם, והדברים האלה הם בעצם... לעת אחרת, יפה. והדברים האלה הם בעצם, כשאת שאלת השאלה הזאת שתצליחי להבין, שמה תמצאי את ההשלכות, הרי השולחן הזה, השולחן הזה, כל מה שיש פה, אם אני עכשיו אקח אותו כתמונת מחשב, ואני רק לעשות פילטרליזציה, אתה יודע לעשות את זה, אתה תראה פתאום מספרים. גם בן אדם. התמונה שלך במחשב... כל מה שיש במחשב, באינטרנט ובכל זה, איך בונים את זה? באותיות ג'יבריש. כל תמונה שרואים... קישוף, לא ג'יבריש. במסך אתה רואה תמונה. זה לא ג'יבריש. קודים, 0-1-0-1-0-1. זה קודים, שנקראות קודים של תכנות. בדיוק, מטריקס. פירוש סרטים. זה הקישוף. ככה מקשפים. זה הקישוף. עכשיו, התוצאה של זה, זה יכול להיות פרח, יכול להיות כל דבר. אם השולחן הזה, שעכשיו אנחנו יושבים פה, הכיסא, או כל דבר, אפילו החוט הזה, הכל נעשה במחשב, אבל איך עשו אותו? איך הם עשו אותו? הזינו מספרים וקווים באותיות לטיניות, ויצא שולחן. אז אתה אומר להוציא את הסמלים האלה מהבית? ברור. אבל מצד שני, יש את זה, זה הכתר של הרימון למשל, ו... זה לא הקטע של... אסביר לך למה הקטע של הרימון הוא לא... תספרי רגע, תספרי את הקטע... אין בו שש, יש שש. אין בו שש, יש בו שמונה. יש בו שמונה. יש בו שמונה. יש בו שש, איך אמרת? לא, לא, שש. זה ממש... ברימון יש שש? נכון? אין שש ברימון. בוא נבדוק, הנה יש תמונה. בוא, אין שש, אין שש. רימון שש. מיליון אחוז? מיליון אחוז, ספרתי כבר 100 פעמים. שש ספרת? אני כבר בדקתי את זה מזמן. מה? אני אמצא לך תמונה. שברימון יש שש. תסתכלי, תסתכלי כמה יש. יש גם שבע וגם חמש, אבל הרוב שבע. אז יש שבע וחמש. יש הכל, אבל יש הרבה. שמה? הנה, אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש פה. כן, אבל זה לא מחובר, הבעיה, שימו לב, מה יוצר את ה... מה שיוצר את השישה האלה, זה לא העניין של השש. השש זה שלוש פעמים שש, מספר שהם עובדים איתו. עכשיו, מה הסיפור של השש? בואו רגע שתבינו רגע את ה... זה מה שנקרא משולשים, אבל שימי לב. זאת חשוב להבין, שש, למה הם משתמשים בשלוש פעמים שש? יש להם סיבה לזה, זה לא סתם משתמשים בשלוש פעמים שש. אני עוד לא דיברתי איתו. מה זה שלוש פעמים שש? השלוש פעמים שש, הרי הם, נכון, במירון, כל האוטובוסים עלו שלוש פעמים שש. הם רצו להגיד לך, אנחנו בלבטים, נכון? כן. כי זה קו המוות, כאילו. שלחו אותם למוות. עכשיו, וגם כל דבר שנמצא פה, נגיד, לא סתם הם בחרו 6 מיליון מתים, לצערנו, זה לא סתם שש. 66 מיליון נספו בשואה. במלחמה, הכל שש. עכשיו, שימו לב, אתה תמצא את הכל בשישיות, עכשיו, מה זה השש האלה? מה הקטע של השש? קודם כל שתדעו, במספרים, שימו לב טוב, יש בעולם יש רק 9 מספרים. יש בעולם 9 מספרים. עכשיו תשימו לב, רק בשני מספרים, אין את האות שין. ששתי המספרים האלה שייכים לבורא עולם, 1 ו-4. תשימו לב, 2 יש שין, 3 יש שין. ב-5 יש שין, אבל שימו לב מה קורה ב-6, יש 9 שין. אחר כך יש 7, ויש 8, ויש 9. אין יותר מספרים. ו-10. לא, 10 זה 1 ו-0, אז זה כאילו, זה אותו מספר. אז לכן, הקטע הוא, אז מה השין הזאת אומרת? השין, אגב, בגאולה, היא תשתנה. השין התווסף לבב. השין בנויה... בשלושה ווים. הרי איך שהיא בנויה? תקלו, כשאתם שלושה, עכשיו שאנחנו אומרים, שעושים שמע ישראל, היהודי שם ישראל, הוא שם את האות שין. עכשיו, אבל מה הרעיון של הוו הנוספת? הוו, מי שמכיר את התפילים של ראש, בתפילים יש שין עם 4 ווים. נכון. עכשיו, צד אחד עם 4 ווים, צד אחד עם 3 ווים. כן? וואלה, לא שמתי לב. לא שמים לב, תשים לב. עכשיו, זה...
רצות עפות זה אין לכם, כן. לא, אבל יש בזה סוד, יש בזה סוד גדול. עכשיו, אז העניין, עכשיו, אבל למה הם משתמשים בשש? הרי כל העניין, השש הוא בעצם מייצג את השקר. והוא גם מייצג את השין ד' הרי כשכתוב במזוזה, זה תשום, השום של שין ד', נכון? השום שדאי. כן, אבל הוא הוסיף את היוד, אבל למה, למה, למה אתם שמים מזוזה? שימו לב, אגב, במזוזות שלכם, כולם. זה נגד שדים. כל אחד שיבדוק במזוזה שלו בבית. לא, הרי... המזוזות היום שאתה קונה מזוזה, הם נכון שהם מקפלים, צריך לראות את השדאי. אז רואים רק שד. הם סוגרים את היוד. בכוונה. אני פתחתי ארבע מזוזות, זה היה סגור, היה כתוב שד. אני יש לי פה רק שין. ולא שדאי. רק שין. זאת אומרת, היוד הייתה מקופלת. בסדר או לא? כן, בסדר. זה לא, העיקר שאין דלת. דוד שהיה לפני, חברות שדאי במלא, שלא יהיה. לקחו את החלק. העיקר שאין דלת לחרף, יש לך שאין דלת. זה מרחיק אותם, לא, זה מרחיק אותם. אתה רואה רק שאין. אז הרי הרעיון הוא שכתוב שהשאין דלתים, הם נולדו או נוצרו או נבראו בין השמשות. שיש בשמש, יש פעמיים גם כן שאין. שמש, הרי למה הם רואים? לעצור את השמש, הרי כל המלחמה שלהם עכשיו, הם אומרים את זה בריש גלי, להסתיר את השמש. למה? השמש זה גם השמה של בורא עולם, כאילו הוא רואה שהיא משמשת את בורא עולם, השמש. זה המלאך שמשמש אותו, השמש. עכשיו, אחד הדברים שפוגעים בנו, כל האנשים שהיום סובלים, זה מחוסר שמש, תדעו. בגלל המיסוך הזה שהם עשו, אז מה שהם קוראים לו ויטמין D, אז זה בעצם, הוא לא רק אנחנו, הגוף שלנו צורך אותו, אלא גם כל הבריאה. כל העלים, הכל צורך את השמש, כל צמח. עכשיו, והם פה, המיסוך הזה שהם עשו, הם מיסחו את הדברים האלה ב... ולהזכיר לנו את השמש. זה פשוט, כי בגוף האורגני של בן אדם... בגוף האורגני שלנו, במה שנקרא באור, בעין, באור ה... האור שלנו בעין, יש פה פרידה מה... כן, כן, אנחנו מתחילים לסיים. הנה, מסיימים עוד כמה. מסיימים, כבר מסיימים. עשינו שיעור לראש חודש, רק שנתנו פה הרבה סודות, ואחד אחרי השני. פינאלי. אז טוב, אז בואו באמת שנסכם את השיעור, שיהיה... לכבוד הראש חודש הזה, לכבוד מי שנפצע חס חלילה, וכל מי שצריך רפואה וישועה בעזרת השם, נברך אותו בחודש מבורך. אמן. שיגיד די וסוף וקץ לכל הצרות, לכל הבעיות, לכל החוויות המזעזעות האלה. והגיע הזמן אבא, שאנחנו רוצים משיח, גאולה הלילה. ראש חודש הזה יהיה בתוך האזעקות, תדעו, בתוך האזעקות, בתוך הפיצוצים, בתוך הזיקוקים, בתוך כל אלה, תמצאו את ההסתרה שבהסתרה. אתה רואה את משיח כזה, את המצב? זה ההסתרה שבתוך ההסתרה. אז אנחנו בעזרת השם נברך את כולם, נסכם את השיעור, שיהיה באמת באהבה גדולה לעם ישראל, לא לפחד. אל תירא ישראל, כי אתה האריה, ואתה בן של אריה, ואת לוויה, וכל אחת ממכם יש לה כוח. אתם יודעים מה זה אריה ולוויה? זה אין מישהו שיכול להתמודד איתם, זה לא מלכי החיות, זה לא רק החיות, זה מלכי החיות. החיות שלכם נמצא באריה שבכם ובלוויה שלכם. אז לכן הדברים האלה צריכים להיות אצל כל אחד ממכם. אל תפחדו מהזקות. אל תפחדו מחרטרונות, אל תפחדו מרופאים, אל תפחדו מכל הקשקשת הזאת. תחזיקו בבורא עולם, תזכרו את ה... תקלמו את זה. גם שעכשיו תהיה הזקה חס חלילה. לדבוק, לדבוק, לדבוק. אז רואה, תגיד, גם אם אלך בגי צלמוות, לא יירא רע, כי אתה עמדי. והלא אדוני הוא האלוהים האמיתי, ואין עוד מלבדו יתברך שום כוח בעולם, בכל העולמות כלל. אמן. והכל מלא רק אחדותו הפשוט יתברך שמו. מבטל בליבו ביטול גמור, ואינו משגיח כלל שום כוח ורצון בעולם המשעבד ומדבק תורמונות מחשבתו.
רק לאדון יחיד ברוך הוא, כן יספיק הוא יתברך בידו, שממילא יתבטלו מעליו כל הכוחות והרצונות שבעולם, אמן. ולא יוכלו לפתוח לו שום דבר כלל. אמן, אמן, אמן. וכך מתקיים. זה מי שאומר את זה, אגב, מי שאומר את זה כל יום, מי שאומר את זה כל יום, כדאי לכם ללמוד את זה בעל פה. למדתי את זה בעל פה. כן, כן, כל יום להגיד את זה. באמת, באמת, כן. הנה רפאל. מי שאומר את זה, אומרים לו, לא יערה לו כלום באותו יום, תדעו, תקחו את זה. גם בזמן הטיל אפילו. קודם רפאל עומד פה, אמא שלו מסכנה בפאניקה, והוא צועק עליה להרגיע אותה, אמא, אני עומד פה, אין שם זיקוקים. אני רואה את הפיר, הוא אומר לה, לא סתם זיקוקים, הוא אומר לה, לא סתם זיקוקים, זיקוקים שאתה פג תוקף. פג תוקף. הוא אומר לה, פג תוקף בתאריך, למה הם מתפוצצים לא יפה, הם רואים לפה למעלה. אין להם את ה... את השובה. אבל זה לא מהטיל, זה פצצות ממוקדות ששמו. אז אני אגיד לכם מה קרה פה. מתוך 1,000 זיקוקים, את הפיצוצים עשו בשביל הפאניקה, בשביל אלה שיושבים בבית. עכשיו, בשביל להראות שגם יש משהו, אז הם זרקו טילים אמיתיים שיפגעו, לצערי. עכשיו, אבל השתיים שנפגעו, אבל זה לא ה10,000 שזרקו סתם. בדיוק. ה10,000 עשו את הפחד. את הפאניקה. אז לכן תיקחו בחשבון. הסאונד עשה גם, הסאונד, השריקות של הטילים. הסאונד, התדר, השריקות. הסאונד של הזקה זה תדר. כן, מה שאמרנו שה... הפחדה. שמיים. שמיים. ברשותכם, ברשותכם, רגע, תסגור את השידור רק, כן. שיבואו ויגלו אותם. אתה רוצה להגיד משהו לשידור? תגיד משהו, הנה גם... ברשות הצופים האלה, נברך שאכלנו משלו. ברוך. אכלנו משלו, בטוח לא תמיד חיינו. שאכלנו משלו, וזל חיינו ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם האל, עזן אותנו ואת העולם כולו וכולו, בכן בחסד וברך וברחמים רבים, נותן לחם, אכול בשר כאילו לחסד. נקווה שהכל בסדר בעם ישראל. לילה טוב לכולם.